יוסי? כן? מה זה הרעש הזה ששומעים כל הזמן לתוך הבית? זה מה שאני בודק עכשיו, אני חייב לדעת מה בונים שם. משהו מטורף. די, אני חייב לדעת מה קורה שם, אני מביא רחפן. וואו, אני חייב להתגנב לשם. מה אתה עושה פה? מה זה הפרויקט הזה? פה זה לא סתם פרויקט. אפי קפיטל לא בונה סתם פרויקטים. אפי קפיטל בונה תשתיות לחיים של אנשים. תראה מה הולך פה. פרויקט היוקרה מבוקש בבית שמש הרמוני מבית אפי קפיטל, מתחם בוטיק שנמצא כעת בעיצומה של בנייה בלב העיר בית שמש, והנופים וואו! ועכשיו לזמן מוגבל, תנאי תשלום מטורפים, דירות 3 חדרים גדולות עם מפרט פרימיום החל מ-226,000 שקלים בלבד, דירות 5 חדרים החל מ-295,000 שקלים. רוצה לשמוע עוד? לחץ כאן למטה כדי לדבר עם נציג אישי.